שלום חברים, מה קורה? כאן אלי כהן מיסטר מדיה, סבא מעופף, אני באמת סבא, יש לי ארבעה נכדים. ואני מזמין אתכם ללחוץ כאן על הקישור מתחת לסרטון הווידאו הזה ולהירשם לערוץ היוטיוב החדש שלי, מכיוון שאני סבא מעופף ואני עומד לצאת בסדרת וידאו חדשה לילדים, סדרה יפה, משעשעת ומרתקת מסביב לעולם ב-80 רגל. למה רגל? אני אסביר הכל בסרטון הראשון, בפרק הראשון. ובכן, אני מבקש שתגיבו כאן, תכתבו, תירשמו בערוץ החדש ותכתבו מה אתם הייתם מצפים לקבל בסדרה החדשה, איזה מסרים, איזה כיף, איזה בדיחות אתם תרצו, והאם תרצו להשתתף באחד הפרקים, מכיוון שפעם בחודש אני אעשה הגרלה והתגובות היפות ביותר, השנונות ביותר, המרתקות ביותר, המעניינות ביותר יזכו את מי שכתב אותם להשתתף באחד הפרקים של סבא מעופף מסביב לעולם ב-80 רגל. אז תגיעו כאן מתחת לסרטון הווידאו הזה, תלחצו על הקישור, תירשמו לערוץ היוטיוב החדש וניפגש בפרק הראשון של מסביב לעולם ב-80 רגל עם סבא מעופף. אז להתראות חברים, אני הולך למטוס שלי, אתם רואים אותו כאן מאחוריי, אז אני הולך להמשיך לעבוד, להכין אותו לטיסות. להתראות חברים, תירשמו, תלחצו על כפתור הפעמון, תגיבו, תשתפו, ואולי גם תשתתפו באחד הפרקים של סבא מעופף מסביב לעולם ב-80 רגל. להתראות חברים, ביי ביי.